תודה. תהיה בריא, הנה פה מאחור. ערב טוב, כבוד הרב. יש לי בקשה אישית. אם כבוד הרב יכול להגיע לאקו לתקופה מסוימת, לחזק את היישוב היהודי, שבגלל בזמן האחרון, יש, בזמן האחרון זה כבר עוד, זה עולה ומדרדר, הנושא של דו-קיום, ואני חושב שהיהודים באקו נמצאים בשכונות המעורבות בגלות מוחלטת. יש עזיבה, ויש לי בקשה מהרב, אם הוא יוכל לשעות בתקופה מסוימת באקו ולחזק את היישוב היהודי. זאת הבקשה שלי. מה יעזור אם אני אשאר פה? אני חושב שמי שמסוגל לרכז כל כך הרבה אנשים צעירים, אני חושב שמאוד משמעותי שבעיר אתה לא רואה את כל האנשים שכרגע גרים פה. ואנשים כרגע נמצאים בגלות מוחלטת. פשוט גלות מוחלטת. אז אם כבוד הרב מסוגל לרכז כל כך הרבה אנשים, איך כבוד הרב יכול לחזק לא את התורה והמצוות, אלא את האמונה, ואני חושב שפה זאת הבעיה המרכזית של חוסר אמונה. אולי אנשים עושים תורה ומצוות, אבל לפי דעתי יש חוסר באמונה. ולדוגמה, אחד המקרים ששמעתי, זה היה מקרה שבחור שגר באזור מעורב, היו זורקים לו כל הזמן את הכיפה. אני שואל את האבא, נו, מה עשית? מה בעזרת השם, עד שיבוא המשך, עברתי דירה, זאת התשובה שלו. האם זאת הדוגמה הנכונה? בתור אדם מאמין. זאת השאלה. אני אגיד לך מה שורש הבעיה. שורש הבעיה זה הפשרה. ברגע שיש פשרה ולא הולכים על דרך שהיא מהוקצעת, אז מפה זה מתחיל. זה מה שאמרו לנו חכמים. לפתח חטאת רובץ. יצר הרע ממתין לנו בפתח. אם פותחים לו את הפתח, הוא יודע להיכנס. זה כמו סוכן. ביטוח שרוצה להיכנס אליך, אם פתחת לו את הדלת, הוא יישב אצלך בסלון, וברוב המקרים יצליח להוציא ממך פוליסה. פוליסת חיים או פוליסת מוות, אבל איזושהי פוליסה הוא יוציא. החוכמה זה אל תפתח את הדלת. ברגע שפותחים ליצר הרע את הדלת, אז הוא מומחה כבר 5,700 פלוס שנים, הוא כבר התעה ובלבל את כל באי העולם, הוא לא ישאיר אחד שהוא לא נגע בו. החוכמה זה כמה שאפשר לא לתת לו להיכנס. עכשיו, כשחיים בתערובת, כמו שאתה אומר, וכשלומדים בבתי ספר בנים בנות, וכשהחברה היא כזאת, אתה מבין, מתירנית, וכשמכניסים הביתה אתם בלוויזיה, וכשנותנים את הכל ככה, אתה מבין, להסתובב ממול, אז מה יעשה הבן ולא יחטא? איך אפשר שלא יחטא? והאבא בעצמו שמשיב לך תשובה כזאת, אתה מבין, בורח מן המציאות. מילא, אם זה נעשה בהשגחה מאיתו יתברך, אז זה טוב, אבל תשובה כזאת היא לא לעניין. היה מקרה כזה. כתוב שחשברוש היה בשושן הבירה. שושן לא הייתה בירה, היא הייתה עיירה קטנה. איך היא הפכה להיות הבירה? כיוון שהוא השיג את הכיסא, הוא ראה את הכיסא של פרעון נכו. שלקח משלמה המלך והוא רצה לעלות עליו והוא נהיה נכה פרעו, אז החשברו שלח אומנים בשביל שיעתיקו את הכיסא עד כמה שאפשר. הכיסא של שלמה המלך היה נעשה במחשבות קדושות ותאורות, והוא עשה כיסא דמוי, הכיסא הזה, כיסא ענק גדול יותר מהאולם הזה הגודל שלו, כיסא הזה עם מעלות ומדרגות שעולות ונעות. וכשהוא עשה את זה, הוא בנה את זה בשושן. כשהוא רצה להעביר את זה לעיר הבירה, אי אפשר להעביר את זה לעיר הבירה. אי אפשר להעביר את זה לעיר הבירה, כי הוא היה כבד מאוד, אי אפשר לשאת אותו. אז אתה יודע מה עשה חשברוש? העביר את הבירה לשושן. וזה בדיוק מה שאמר לך הוא עם הכיפה. אמר, אנחנו נעבור דירה. במקום להרים לו את הכיפה, להחזיר לו לראש, הוא עובר דירה. אבל זה בגלל ההתחמקות להתעסק בעצם העניין. עצם העניין, כשהאדם לא פשרן, אז הוא יכול לעמוד. אבל אם הוא מתפשר, ממילא הוא לא יכול לעמוד. אם הוא לא רוצה לוותר, אתה מבין, על הרוח המתירנית שהוכניס הביתה, בכל הדברים שציינתי, ממילא הוא בעצמו לא חזק. אז מה אתה מבקש ממנו שיטפל בבן שלו? מה יטפל בבן שלו? הוא בעצמו לא חזק. הוא דוגמה, הוא מודל, הוא לא מודל. זה כמו אחד שאומר לבן שלו, תברך, והוא לא מברך. הבעיה היא מהותית, ואתה צודק, יש בעיה של אמונה. והבעיה של אמונה היא לא אמונה סתם. אנשים מאמינים בסתם בקדוש ברוך הוא, מאמינים. מאמינים בו ולא מאמינים לו.
מאמינים בו שהוא קיים, אבל לא מאמינים לו שהוא מתכוון גם לעניש. לא מאמינים לו. חושבים שהוא טוב, זה בסדר, יהיה בסדר, לא עשה כלום. הוא מכיר אותי, הוא אבא שלי, אני הבן שלו, אנחנו נסתדר. עד שהוא מקבל את החלעה, ואחר כך הוא קורא לו. זה הבעיה. אבל יש דרך, ואני חושב שהיא טובה, והיא עשתה את הפעולה שלה נפלאה, וצריך להחדש אותה עוד פעם. פשוט להפיץ כמה שיותר קלטות, סידי, וידאו, בכמויות, במעשות, וזה עושה את העבודה. אם לא, יש את אתר האינטרנט שלנו בחינם, אפשר להיכנס, לראות סרטים, קלטות, חומרים, הכל. עכשיו אנחנו מפיצים גנזי המלך ב-90,000 עותקים, מגיע גם לעכו, לכל מקום בארץ, יותר מ-3,000 בתי כנסת. אנחנו מוצאים עיתונים, 4 כנפות, שופר ניוז, דתיים, חילונים, משתדלים, חוץ מקלטות, חוץ ממסעיות, מה אנחנו לא עושים? משתדלים, אתה רוצה עוד שאני אבוא לפה לשאר, וואי וואי. בוא תעבור דירה, ודאום. כבוד הרב, יש לנו שאלה פה.